בדרכים, משפילים בדרכים, אל הכיתה באים מורים חדשים, וכעת נציג אותם לפני ההורים. ראשונה, טופים, קבלו את המורה נירית! שקט, דיברתם? כולכם נרשמתם. שנייה, קבלו את המורה אלה! לא לחלק ספרים כשאני נכנסת, כולם לחזור למקום. תודה. אני נכנסת, כולם רוצים שירותים, עכשיו אני פה שירותים, אני נראית לכם אסלה. רואים? הנה אלה, בוא נלך לשירותים! ועכשיו בואו נקבל את המורה רינת! מה זה, סליחה? תמיד כשאני עומדת אתם עושים שיעורי בית. למה תמיד כשאני עומדת אתם נזכרים לעשות שיעורי בית? וגם למה תמיד הפחתן? מה יש למירה? למה היא כל כך אוהבת את הפח? אוקיי, חברים. הלו, אני לא יכולה לדבר. אוקיי, חברים. הלו, אמרתי לך מיליון פעם, אני כבר לא יכולה לדבר. ועכשיו קבלו את המורה ורד! מה זה? אני לא לימדתי אתכם ככה. אני הייתי המחנכת הקודמת שלכם, לא התנהגתם ככה. טוב, אז היום נתחיל זהב. רגע, מה זה הכיסא הזה? מאיפה מאירה לקחה אותו? חדר מורים! תגלו לה אם אני אקח אותו? כן! נוח, ממש. יש עוד? לא! ואחרונה, מיוחדת במינה, קבלו את מאירה א'! ערב טוב לכולם. איזה יפים אתם הערב. אפשר לצלם אתכם? כן! אוקיי, אני אשלח להורים. אתם תגלו אם אני אספר לכם? אתם תספרו לי אם אני אגלה לכם? לא עשיתי וידאו. ושנייה, וגם מיוחדת, קבלו את מאירה ב'! ידידיה הכין לכם מוגן. יס! חלק אותה בסוף היום. איפה אלמה והגם אני צריכה אותם? צאו בבקשה, לכו תביאו מהמזכירות כיסא לתיק שלי, כיסא לסוכריות, כיסא למחה, כיסא לתמורות, ליתר ביטחון, ווואי, אני צריכה עוד כיסאות. טוב, אני אסתדר.